הוא מביא אנלוגיה מעניינת. הוא אומר, זה כמו אדם וחווה, שכאילו חווה זה מחוץ עליך, אבל זה בתוכך. כמו נגיד שהילד הזה או זה, אבל הוא בתוכך. אני יכול לראות כאילו שיש איזה מעין קיול כזה, אתה יודע. תראה, יש תיאוריות. שאלה בסיסית יותר על זה, קשור לזה. שבעיניך יותר בסיסית. כן, בעיניך יותר בסיסית. כאילו, כמה ישויות צריך כדי שיתנהל דו-שיח אחר? שתיים. או שלוש. לא, שתיים, איך יש? או ארבע. אני מחשב כאילו שלוש. כמה אתה רוצה, אני אוכיח לך שתיים. אבל לא אחד. שתיים, איך בשביל מתנהל? אין אחד, אתה אחד, שיש בינך, דו-שיח. טוב, מההתחלה, הלאה, מההתחלה. יש תיאוריות שאומרות, תקשיב לקול הפנימי. לך אחרי האמת הפנימית שלך, נכון? יש תיאוריות כאלה? למה תיאוריות האלה מטופשות? מה זה תקשיב לקול הפנימי? ומי החליט שזה הפנימי? אולי הפוך, אולי אני כבר עכשיו מקשיב לקול הפנימי, והוא שאני לא מקשיב לו, הוא החיצוני. מי החליט שזה פנימי וזה חיצוני? אותו דבר כמו שזה אמר שתלך אחורי האמת. בוא נגיד שאומרים, תלך אחרי האמת הפנימית שלך. ומי אמר שזה האמת הפנימית שלי? הרי אם אני אקשיב לזה, אולי האמת הפנימית שלי זה הצד השני. אז מה הפשר לעניין? אבל בחיצוני הוא רואה שזה לא האמת שלו. הוא לא יודע מה האמת, איפה הוא יודע מה האמת? בסדר, מהחיצוני הוא לא מרוצה. בפנימי הוא לא מרוצה, בפנימי המושלם הוא בזמן היה מקשיב לו. למה הוא לא מקשיב לפנימי? כי גם הפנימי לא מספיק טוב. אם הפנימי היה רק טוב, במזמן היה מקשיב לו. אפילו זה מישהו אחר היה מקשיב לו. רגע, ראו לו מהחיצוני. ראו לו גם החיצוני וגם הפנימי. חפש את הפנימי ויעשה לך טוב. חפש את האמת. אבל מה האמת? שגם הוא מקשיב לפנימי, לא רע. אחרת הוא במזמן כבר היה מקשיב לפנימי. תענת אתה? אתה אומר... למה בן אדם לא מקשיב לכל הפנימי? כי גם כל הפנימי הוא דפוק. אם הוא היה מספיק טוב, אז לא הייתה בעיה מלכתחילה. לא סתם לפחד. אז לאן אני אברח? לא יכול לברוח, עוד יותר גרוע. אז איך אני יכול להיות מושלם בסוף? לא יכול להיות מושלם. קבל את עצמך כמו שאתה, אם תצליח. לא, אולי בן אדם לא מקשיב לכל הפנים סתם כי הוא מפחד וזה לא יעשה לו רע. אם הוא לא יודע כי הוא לא מקשיב, סתם. תיאוריה. מה זאת אומרת? עוד פעם, אולי בן אדם... סתם לא מקשיב, לא? כי הוא חושב שזה... מי מחליט שהכל הפנימי הוא יותר אמיתי מהכל החיצוני? מי החליט את זה? לא אפשר יודע. להגיד לך, תקשיב לקול בתוכך שאתה לא מקשיב לו. אבל מי החליט שהוא יותר צודק מהקול שאני כן מקשיב לו? הרי שניהם בתוכך. כאילו גם כשאתה מקשיב לעצמך, אתה אומר, לא, לא, מה אני באמת רוצה? לא יודע מה אני באמת רוצה. מה שאתה עושה עכשיו אתה גם באמת רוצה, אחרת לא היית עושה את זה. זה בקיצור, אתה לא צחק בספק בספק. אני לא רוצה באמת. אותו דבר כמו בלמה, לא מגיע לכלום. נכון, אתה צודק. תשובה, אתה צודק. טוב, עכשיו בוא נתקדם קדימה. מה פשר העניין? הפשר העניין הוא ככה. מצד האמת... מה מצד האמת? מה מצד האמת? אין שאלה. יפה. בוא נתחיל בזה שאין שאלה. כן, כן, כן. זו התחלה טובה מאוד. מצד האמת אין שאלה. מי אמר שאין שאלה? בוא נניח שאין שאלה. בוא נלך על האופציה של אין שאלה. מצד האמת... אין הבדל בין אין שאלה לאין שאלה. זאת האמת. זה לא שאין שאלה. אם לא הייתה שאלה, אני לא אדבר איתך עכשיו. מצד האמת, אין הבדל בין אין שאלה לאין שאלה. מה זה אומר? זה אומר משהו. בוא נניח שזה אומר שאין שאלה. זה מצורך העניין. עכשיו תראה מה קורה פה. אתה זה בעצם ישות אחת שהיא מפוצלת לכמה. עכשיו, כשאתה עצמך, כאילו כשהיש... זה כמו נגיד תחשוב שאתה תמונה שמחולקת לאינסוף חלקים. תראה, כך נגיד קיר. כמה ישות זה קיר? ישות אחת. אתה יכול להסתכל על הקיר כעל חלקים של הקיר, אם הקיר מכמה ישות הם מורכב, הרבה ישויות, נכון? יפה. הוא במקרה מורכב, הוא לא מורכב בכמות אינסופית של ישויות. למה? כי הוא לא, כי הגודל שלו הוא לא אינסופי. אם היית כל המציאות, אז אתה מורכב מאינסוף ישויות. אבל אם אתה חלק של המציאות, אתה לא מורכב מאינסוף ישויות. הקיר לא מורכב מאינסוף ישויות. בין שתי נקודות, כמה, בין שתי נקודות, כמה יש לך נקודות? זה לא אינסוף, לא נכון אינסוף. אתה יכול לחלק אותו עד אינסוף? לא נכון. למה? זה לא אינסוף, אוקיי. כי תמיד אתה יכול לחלק, תמיד אתה יכול לחלק. בין המספר 1 ל-2 כמה מספרים יש? אה? בין המספר 1 ל-2 כמה מספרים יש? 1. למה? גם אינסוף. אינסוף. בין 1 ל-2, אוקיי. 1 ל-2, כמה נקודות יכול לשים באמצע? אינסוף. אינסוף, נכון? יפה. בין 1 ל-3 זה יכול להיות בשתיים אינסוף. לא, זה גם אינסוף. אז מה האמת? איך יכול להיות שני אינסוף? הרי הגדלנו, אז איך נהיה אותו אינסוף? תשובה, זה לא באמת אינסוף.
זה לא באמת אינסוף. בין ספרה אחד לספרה שתיים אין אינסוף נקודות. יש אינסוף פחות, פחות, כאילו זה חלק מהאינסוף. זה אינסוף ביחס למשהו, אבל זה לא באמת אינסוף, כי אין בו את הנקודות שיש, כי אין בו את הנקודות שיש מחוץ עליו. לא משנה, זה היה במאמר מוסגר. אבל יודע, אם פה יש אינסוף ופה יש אינסוף, זה היה במאמר מוסגר. אתה יכול להגיע לאינסוף, אז מה זה אומר אינסוף? זה אינסוף. לא נכון. לא נכון. בסדר, נו. לא נכון. אבל אינסוף הולך גם למיקרו, גם למקרו. תראה, בין הספרה 1 לספרה 2, כמה נקודות יש? אינסוף. האם אתה יכול לעבור מ-1 ל-2? אה? כן. אז מה זה אומר, שאתה יכול לעבור אינסוף נקודות? כן, אז איך אתה לא יכול לעבור מעכשיו לאינסוף באמת? כי זה אינסוף באמת, זה כאילו אינסוף. אם זה באמת היה אינסוף, לא היית יכול להתקדם בספרה 1 ל-2. אם בין מטר לשני מטר יש אינסוף מרחק, אז איך עברת אותו? ואם אתה באמת יכול לעבור אינסוף מרחק, אז למה אתה לא יכול לנוע במהירות אינסופית? כי אתה לא באמת יכול לנוע במהירות אינסופית, זה רק כאילו אינסוף. אתה כאילו אינסוף, אתה יכול לדלג אותו. אתה אינסוף אמיתי, אתה תקוע. בוא נתקדם הלאה. אבל מצד שני, כשאתה מחלק את זה, זה נהיה אינסוף. זה כבר שאלה אחרת, אינסוף. לא, מצד שני, כשאתה מחלק את זה, נהיה לך אינסוף. אז זה נהיה לך אינסוף. חלק ביחס. כן, שאלה באמת. זה שיעור במתמטיקה. הלאה. תקשיב, תקשיב, זה דבר חשוב. לא, אני שואלה. אני שואלת חדות שלך. הוא לא שואל באמת. לא. אתה עושה על מניפולציה? לא, תסביר. תמתין, אחר כך נדבר על זה בנפרד. אוקיי, הלאה. עכשיו תקשיב. הנושא פשוט. יש קיר. הקיר הוא ישות סופית. הישות הסופית הזאת מורכבת מהמון ישויות. עכשיו זה עובד ככה, אתה זה בעצם ישות אחת שמורכבת מהמון ישויות, לא אמרתי אינסוף, אמרתי המון ישויות, ובין כך ובין כך אתה מחולק לכמה ישויות. זה כמו תדמיין שיש אני, שיש ישות אחת, שממנה מתפצל כמה ישויות. עכשיו, כמה ישויות מתפצל ממנה? כמה שאתה רוצה. בוא נלך על תראה, אם רואים את המילה מתפצל, אז לפחות שתיים. בוא נגיד נלך על שלוש, סתם בשביל מה שנגיד אני, המחשבה שלי ומה שאני חושב עליו. נניח שלושה. תקשיב, אתה, מה שאתה חושב עליו, והמחשבה שלך על מה שאתה חושב, נכון? כמה זה? שלושה. אבל אם היית יודע שמצד האמת אתה, מה שאתה חושב שזה אתה, מה שאתה חושב שאתה חושב עליו, והמחשבה שלך זה בכלל אותו אחד. אז אי אפשר לחשוב, אין אני ולא אני, יפה. אז עובד ככה, יש אותך הראשון שהוא אחד, שבו אין אני, אין לא אני, אין חושב, חשבתי, חשבו, חושבים, חשבו, אין את כל הדברים האלה, אין את כל הברדק הזה. הוא מכיר את עצמו. מודע לעצמו? כן, הוא מודע לעצמו, הוא מכיר את עצמו, ואל תשלך. או כרגע אל תשלך. הוא גם מודע לעצמו וגם לא מודע לעצמו וגם אין הבדל מודע ללא מודע וכו' וכו', הוא אומר לסיפורים בעניינים. יפה. עכשיו, בכל מקרה במצבך, אתה מה שקורה אצלך זה שמאחד נהיה שתיים, או האחד הוא שתיים, ואם אתה מחובר לפרספקטיבה התחתונה, עכשיו בעצם אתה כאילו כמה ישויות, כי מצד האמת אתה כמה ישויות. תן לך דוגמה, נגיד יש אותך, שאתה ישות אחת, ויש לך נגיד שתי ידיים. עכשיו תחשוב נגיד שיד ימין מתחילה לדבר עם יד שמאל. עכשיו יד ימין מדברת עם יד שמאל, מה היא חושבת? שזה מישהו אחר. אבל מצד האמת, זה אתה מדבר עם עצמך. אתה מבין את הכוונה? זאת אומרת, שכאילו זה כמו אלוהים, שהוא פיצל את עצמו בשביל לדבר עם עצמו. משהו כזה. עכשיו, למה אתה אף פעם לא מצליח להגיע להחלטה מוחלטת? למה כל הברדק הפנימי הזה? כי מצד האמת, שום דבר הוא לא מוחלט. זה נורמלי לחשוב ככה? מה זאת אומרת? לא, זה כאילו, זה בסדר, אז איך שהוא כאילו הוא מדבר, כאילו שזה, אם הוא מסוכסך עם עצמו לפעמים בשאלות. חייב, הוא גם אף פעם לא יכול להגיע לפתרון, זה מה שאני מנסה להגיד לו. זה נורמלי. זה הכי נורמלי בעולם. אני לא מגיע לפתרון. הוא גם צריך להבין שהוא גם לא יכול להגיע לפתרון, גם אין פתרון. מצד האמת גם, כמו שאמרת עליך. אבל אם הוא ילך לאמת הפנימית ביותר, אין בכלל מריבה. שניהם צודקים, ולמרות שזה לא הגיוני, זה ככה, זה וזהו. ואם הוא, רגע, אבל אם הוא הולך לשכל הרגיל, אין לזה פתרון, אין פתרון לקונפליקט הפנימי. אם הוא יגיע לאמת היחידה, אז לא יהיה לו את המחשב, את השלוש אנשים האלה שאמרת עכשיו? יהיה לו משהו אחר. יותר טוב? יותר טוב. יותר טוב, יותר, מה אתה רוצה? יותר טוב, יותר טוב. זה לא משנה מה אני אגיד, צריך להגיע לזה כדי לראות, בסדר? ואני אומר כזה דבר, הקונפליקט הפנימי
ולהקשיב לעצמך ולהקשיב לפנימיות שלך, זה הכל סיפורי אלף לילה ולילה. זה בסופו של דבר, זה תקשיב לדברים נוספים שאתה לא מקשיב להם כרגע, שזה בעצם אומר, תשלים את עצמך בדעות שכרגע אתה חושב שהן לא נכונות. עכשיו, האמת היא שאתה לא יכול ללכת אחרי הלב, ואתה לא יכול להקשיב לפנימי, אתה לא יכול. למה? כי כל האמיתות הן יחסיות. זה הסיפור. אוקיי. Okay. עכשיו יש לך שתי אפשרויות. או לקבל את זה, ואז לשחק. או לא לקבל את זה, ואז לסבול. או להיפטר מזה. עוד פעם. Mm-hmm. אפשרות אחת להגיד, אוקיי, אני מקבל את זה שיש בתוכי דעות מנוגדות. וזה המשחק. למה? כי אם כל הדעות שלך הסכימו על משהו, ייגמר המשחק. אפשר לאחד אותם? אתה מה אתה אמרתי? כן. אם כל הדעות שלך הסכימו על משהו, ייגמר המשחק. אוקיי? אוקיי. לכן, אתה צריך להבין, יש לך דעות מנוגדות, ואתה אף פעם לא תגיע להכרעה, ואתה אף פעם לא תמצא את האמת, ואתה אף פעם לא תדע מה האמת, וזה המשחק. זה המשחק, ככה זה. עכשיו, זה אפשרות אחת לשחק עם זה, אפשרות שנייה לסבול מזה, אפשרות שלישית להגיד, לא רוצה את המשחק הזה, רוצה להיפטר מזה. ואז מה שאתה צריך לעשות, זה לקחת את שתי הצדדים, לבוא מצד שלישי, להיכנס לתוכם פנימה, סתם. צריך לעשות את התהליכים הרגילים, שבעצם מביאים אותך החוצה מכל הדעות. ו? התהליכים הידועים. קצר אותם בכמה... אתה יודע, לא, כמה שדיברנו עד היום. לא, שיהיה בווידאו, ככה, זה. כמה שדיברנו עד היום. ואתה הבנת? כל זמן שאתה בשכל, כל זמן שזה עובד, אתה אף פעם לא תצליח להיות בטוח בשום דבר ב-100%. כל פעם, כל דעה שתהיה לך, תהיה דעה, רגע, אולי זה לא נכון, יש דעה אחרת. לא כל פנימי יעזור לך... זה כבר מספיק זמן. למה אין תשובה? אתה לא סובל מזה. לא, מה זה קשור? אתה לא סובל מזה. מה אני יכול לתפוס? אתה לא סובל מזה. אתה סובל בדיוק, אתה סובל מזה שאתה לא מרוצה מזה שזה לא 100%. אני כבר כאילו, אפשר להגיד כמעט הרמתי ידיים. אתה תמיד בכמעט. מה היו שני אפשרויות ראשונות? עוד פעם, יש בתוכך קונפליקטים פנימיים. אפשרות אחת להגיד, אוקיי, ככה זה, זה המצב, זה מה יש לזה. אפשרות שנייה, לסבול מזה. אפשרות שלישית, להיפטר מכל הדעות הפנימיות. על ידי כל פנימי נוסף שהוא יכול לעזור לך להיפטר מכל הדעות. לדוגמה איך? תמתין. אני אומר עוד פעם, כל זמן שיש לך שכל שפועל, אף פעם לא תדע מה האמת. אוקיי. ואני מחדד ואומר, הסיבה שרע לך, היא לא בגלל שיש לך דעות מנוגדות, היא בגלל שאתה לא מקבל את זה שיש לך דעות מנוגדות, כי אתה רוצה דעה אבסולוטית. אבל אין דעה אבסולוטית, הן יחסיות. ולמה את זה אני לא מקבל? כי אתה רוצה להגיע החוצה, לאני הגדול שלך, להיות המושלם. מפחיד שם, לא כדי. ואם אני אקבל את זה שזה מה יש, זה לא כאילו לצאת החוצה? או שזה יישאר עדיין במשחק? זה חצי החוצה. לצאת החוצה זה אחת האופציות? אז בואו ניקח אותה. קח אותה. תמצא את הדבר. זה איך על זה. אני כאילו לפעמים, כאילו אני... קיבלת עכשיו, אני כאילו מסתכל על עצמי, כאילו אתה יש לי את ה... רגע, אתם הבנתם, רגע, אני מחדד משהו. אני מחדד משהו, שאני מנסה להעביר לו מסר. אין פתרון מוחלט לקונפליקטים הפנימיים. אתה לא יכול להקשיב ללב שלך, ואין לזה שום משמעות. להקשיב ללב שלך זה בעצם להגיד, תקשיב לקול נוסף בתוכך. מי החליט שהוא האמת, ומי החליט שצריך להקשיב לו, ואם הוא היה כל כך טוב, ומזמן כבר הייתי מקשיב לו, גם בו יש חסרונות, אכן לא מקשיב לו. הרי אם הוא היה כל כך טוב, לא אומרים לך, לא היו צריכים להגיד לך, תקשיב לו. זה היה מצורך גדול שלו. יפה, לכן, אתה צריך להבין אקסיומה. אתה, השכל הזה פועל, תמיד לא תהיה בטוח שמה שאתה עושה זה מספיק טוב. תמיד תרצה משהו אחר, תמיד לא תהיה בטוח בעצמך, תמיד תרגיש חיסרון. וככה ימשיכו החיים, חיסרון, יתרון, יתרון, חיסרון, חיסרון, יתרון, וככה ימשיך, נצח נצחים, ככה, זז וזז וזז, ככה ימשיך, זהו. למה? כי אם חס וחלילה, בטעות, יהיה משהו מושלם, ייגמר המשחק, כי הכל ייעצר שם, וזה יותר משחק. אם מישהו פתאום יגיד משהו אחד נכון, שהוא נכון ב-100%, כולם הסכימו איתו, וזהו, נגמר המשחק. לכן האמת נמצאת בחוץ, כדי שאף אחד לא יגלה אותה, כדי שהמשחק ימשיך. ומי שם אותה בחוץ? היא מראש בחוץ. עוד פעם, את המשהו יקב הזה, איך שזה אמרת שהאמת היא בחוץ, הבנתי. עכשיו השאלה אם זה... היא מחוץ לשכל. כן, כן. שאני לא אפתור את זה עם
למה ואיך ו... זה כבר באיזשהו מקום... תמיד אתה תדע על הכמעט. רק אני יכול להגיד שאם הייתי יודע, אז אולי היה קורה משהו. אז אם אני לא יודע... טוב, תמשיך, תמשיך. השאלה אם זה דוגמה שאני עד, על זה שאני, יש לי את הנוכחות, או שזה... אין אותנו מהעד הזה. אז לא, אני שואל. העד הזה זה רק פרספקטיבה. וגם הנוכחות, זה גם רק צד אחד? כן, רק פרספקטיבה. זאת אומרת, אם אתה מתאמץ בזה, זה כמו שכאילו התאמצת על איזשהו צד. נכון. כי הוא שעד, משעמם לו, הוא רוצה לשחק. כמו שמשחק, רע לו, הוא רוצה להיות עד. כן, והנוכחות באה והולך. אוקיי. אוקיי. איך אני יוצא? מה התשובה? אין, הוא יודע איך זה התשובות. זה בעצם איך אתה שולט במנגנון? אבל באיזשהו מקום... הוא שואל איך הוא יכול לצאת מכל המחשבות שלו. בעצם זה שאני חושב שאני יכול לצאת, זה נראה לי גם בכלל המחשבה, לא? טוב, מה התשובה? נו, מה התשובה? תבחר תשובה. תתני לי ספק בשורש שלהם. כל התשובות האלה. אני מתחיל ספק בספק, אני לפעמים כבר הגעתי למצב שאפילו, אני אומר, אני מתחיל ספק? איך אני יכול להטיל ספק בספק בכלל? בין המשהו למשהו, בין המת... כאילו, בכלל, כאילו זה כבר לא בקשור לפה בכלל. זה כאילו בתוך המוח, איך המוח מסתכל בין משהו למשהו. ואיך קבעתי שיש הבדל בין משהו למשהו, ומה זה המשהו? כבר בכלל אני שואל מה זה משהו. קרה לו משהו. תקשיב. ועכשיו רק שנייה. תקשיב. אתה לא צריך לנסות להרשים אותי. לא, אני שואל את עצמי. שנייה, כי בסופו של דבר אתה אומר שזה לא עבד לך. אז מה יעזור כל הסיפור? בסופו של דבר זה עזר לך? לא, יש לך שתי אפשרות, עוד פעם, אולי כאן, אולי שיש לך בסוף. אל תספר, לא מאכפת לי מה עשית. בסוף, סיימת? בסוף, השתכנעת? זה הכל, כן או לא? נראה לי, בסוף, אני אביא, אני יודע בחוסר אונים, ואולי כאילו, ואני חכן ככה. יכול להיות. זה מצוין? הנה, היא מוכנה להתחלף איתך, היא מראש רוצה להתחלף עם מה שאתה רוצה להיות. תבין? ופה הקונפליקט עוד הפעם. שלי. כרגע. האם לא הלכתי עד הסוף, עד הסוף, עד הסוף, ולא פרצתי כרגע. את הדרך, או שזה כבר לא משנה. אתה כי... מרגיש שהלכת עד הסוף? לא. יפה, זאת התשובה. והשאלה היא, אם בכלל אפשר ללכת עד הסוף. כתמיד, כתמיד, אוקיי. אני יכול להגיד, נגיד שנגיד עשית, לך. היית יכול לעשות עוד גרגי יכול. אתה בטוח שזאת האמת? וזה נראה לי, הפתרון זה רק בייבוש הטוטלי. אתה בטוח שיש, שתמיד יש עוד גרגי יכול? אולי בסוף אחרי איקס, נגמר גרגיר יכול? אולי כן, אולי לא. זו שאלה כמה אני יכול לסחור. עד שאני באמת אומר, בום, עזוב אותי. לא מעניין אותי פה כלום. נכון, אז תגיע לשם. מה לעשות? מה אני יכול לעשות? צריך כדור. מי ברא את העולם? מה אני יכול להגיד על זה? אתה בתוך חלום של עצמך. מי מחליט שאתה ככה תהיה בקרגע? אתה, מה לעשות? חלום של עצמך. תחשוב שמישהו חולם את כולנו. מי זה מישהו הזה? אתה. אני, אתה. כאילו, זה מישהו אחד, שיש אני אחד, שהוא מפוצל לכולם. ובעצם אתה אחראי לגורלך. אז יש לי אפשרות או לחבר את כל העניים האלה. או להתעורר, שזה אומר להבין שכולם זה אחד. ואיך זה לדוגמה? אני אתן דוגמה, נגיד שאני אמרתי לא תמצא את הילד שבתוכך וכו' וכו', זה חלק מהתהליך, כי זה להבין שהכל בסוף זה מתחבר עם כל מה שהוא יראה, הוא יראה את עצמו. אז בסוף, תראה, אם אני מסתכל למטה, אז כל מי שהוא רואה, הוא אומר זה אני, זה אני, זה אני, זה אני, זה אני. עכשיו, כשהוא מסתכל סביב, הוא אומר זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני, זה לא אני. מה אמרתי לו? תתחיל לראות איפה זה אתה. עכשיו, להתחיל לראות איפה כל דבר זה אתה, זה בעצם להפוך להיות האני, שהוא מכיל את כולם. עכשיו הבנתי. מה הבנת? לא, ברצינות, ברצינות. עכשיו זה יותר קל. זה כאילו... זה כאילו עכשיו שאני אמור להסתכל, נגיד סתם דוגמא, נגיד אני מכיר מישהו שהוא עצבני, אז להסתכל איפה אני עצבני בחיים שלי, כאילו, איפה דברים כאלה. כן. ואז לבדוק את עצמי מלמעלה ולהסתכל על זה, כאילו... אני לא יודע איך להסביר את זה, נו, אני... אבל נראה לי, אם יהיה לי עוד 10,000 שנה אני אעשה את זה, ככה תמיד אני אמצא עוד איזה. אבל לא צריך להסתכסך עם עצמך. מה אתה רוצה? אוקיי, אתה צודק, אז מה אתה רוצה? נכון, צודק. ולכן, סע לשלום. אז מה אתה רוצה? לא, אל תלכתי לשלום. אז מה אתה רוצה? אני לא יודע, אני מנסה למצוא את ה... אבל למה אני אלחם בעצמך? פשוט תראה את החיים שלך, בלי כל הסבבה. כי אם אני לא נלחם, עד שהוא מתקשר להתאמן שלנו. ברור מה, אבל למה תסבול? אני לא מבין למה להתנגח. מה יש לחפש כאילו יותר מדי? אבל שהוא אומר בעצם זה להיות בחסרונים גם. תראה, הוא מנסה לא לסבול.
אבל הוא לא מצליח לו לסבול. אבל בסופו של דבר, הוא סובל מכך שהוא, הוא סובל מכך שהוא מנסה לזרום. כי הוא לא, אני מסביר לו כל הזמן את זה, הוא לא מצליח. הוא מקשיב לי. אתה יודע שידע שלא מה, צחק את המשחק. צחק את המשחק, לא אכפת לי מה, דרומה תהיה רומאי, זהו, זה ככה אני חושב, ככה אני רואה את הדברים, לא צריך להילחם כל פעם. תראה, ידעו, כל פעם, מעכשיו אתה עושה שיטה, כל פעם שהוא מתלונן על משהו, צחק את המשחק. לא משנה מה הוא מתלונן, תגיד, צחק את המשחק, תזרום. לא, אני לא יודע למה צריך להתנגר, אבל לא צריך, הוא מכיר כל הזמן. תראה אותו שכואב. אתה צודק לא צריך, אתה צודק לא צריך. שטוב לו, זה הכל בסדר, שרע לו. זה אזעקות, זה סירנו. פעם בשלוש שנים רע לי, מה אתה רוצה? אני לא, אני משתדל לא לסבור. אין בעיה, מעכשיו כל פעם שאתה מתלונן, כל פעם שהוא ממצמץ משהו, תזרום, תזרום, מה אתה מתעקש, אל תילחם, תזרום, תזרום. אז אתה יודע מה אני עושה מצב כזה? אני מחליף אותו. הולך לחבר אחר. אז אני משחק את המשחק. אם הוא לא יודע מה שאני צריך, אני אלך אליו. אז גם הוא משחק את המשחק, הוא מנסה לשנות. אני אגיד לך מה הוא רוצה כל הזמן, זה תינוק. לטיפות. נו ברור, מה כולנו? טוב, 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 טוב. לא, לא, עכשיו בואו נעזור לזה שנייה. לא, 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 אני רוצה קודם. אם עוד כי הוא מפרק את כל ההנחות יסוד, מפרק, פרק, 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 פרק. חוץ מהראשונה. אני לא מבין. למה? אני יש... שמעת מה אמרתי? מה? אתה מפרק את כל ההנחות יסוד חוץ מהראשונה, חוץ מהבסיסית ביותר. אותה היא נשארת שם תמיד. ומה הנחת יסוד הבסיסית? תחפש. אמרתי לך אותה הרבה פעמים. אני כבר... תגיד לי, תעזור לי שנייה. הנה, דוגמה, שאתה מניח שיש דבר כזה, הנחת יסוד. אבל למה אני לא פורץ? למה כאילו מה? אני, בתחושה שלי, זה כאילו, זה בסופו של דבר... הנה, הפעם עושה תספר לנו איזה תיאוריה. לא. אתה בטוח בזה שזה נכון? אתה יודע מה, בוא נעשה את זה. איך אני יכול להיות בטוח במשהו? בוא נעשה טק, בוא ניתן לך תרגיל חדש. מהיום, אני מניח שאתה לא תעמוד בזה, אבל נותן לך רעיון. כן. מהיום אתה לא אומר יותר תיאוריות בלי שאתה בטוח שהן נכונות. מה דעתך? זה מצב ברור. הנה, אל דבר. אל דבר. מה אתה חושב? רבי נחמן אמר, יש עולם...